ובעמק החולה נפתח אתמול פסטיבל הצפרות שמתקיים שם. אנחנו שוחחנו בנושא עם מנהל המרכז הישראלי לצפרות בחברה להגנת הטבע, דן אלון. הנה. שלום רב, ערב טוב. שלום דן. אז מה זה אומר פסטיבל צפרות? פסטיבל צפרות זה אומר שהרבה מאוד צפרים מכל העולם באים ליהנות מאחת מחוויות הטבע הכי יפות, הכי עוצמתיות שעולם הצפרות יכול לספק. זה מופעים שמיועדים יותר לאנשי המקצוע, לחובבים, למשפחות, למי? זה פסטיבל שיש בו את כל הרמות. יש כאן באמת את בכירי הצפרים מכל העולם שבאו לסיורים מקצועיים שמותאמים לצרכים שלהם ולרמות שלהם. ויש כאן גם סיורים שמיועדים לכל אחד מאיתנו שרוצה לבוא וליהנות באמת מהחוויה היוצאת דופן הזאת. הציפורים עצמן, אני מניחה, יודעות שהן צריכות לבוא. מסביבנו אלפי אגורים, מאות אם לא אלפי עופות דורסים שנראו כאן עד לפני רגע, עכשיו כבר קצת חשוך וקצת קר, אז הם ירדו על העצים. מיליוני ציפורים קטנות, ציפורי שיר, שהן מרצדות להם בתוך השיחים והקנים, והאווירה היא פשוט נפלאה. זה בעצם שיא הנדידה, מפגש בין אלו שטרם עזבו וחדשים שמגיעים. נכון, יש עדיין נדידה, עדיין חלק מהציפורים נודדות, למשל אגורים, למשל סכנאים וגם הרבה מאוד ציפורי שיר. ויש גם כאלה שכבר הגיעו, שמו את המזוודות איפשהו ליד האגם וישארו כאן לחורף. על איזה כמות ציפורים אנחנו מדברים? זה נורא קשה לומר, אבל אני יכול להגיד בפירוש שיש כאן מיליונים. יש גם זנים נדירים או שזה פחות העניין? יש כאן בפירוש מינים לא מצויים או אפילו נדירים של ציפורים. היום נראה כאן למשל מין של עוף דורס שנקרא בז ציידים. זה אותו הבז שהחבר'ה במפרץ הפרסי משתמשים בו כדי לצוד איתו בעלי חיים וכמעט מכחידים את האוכלוסייה שלו בכל העולם בגלל הפעילות הזאת. והנה היום נראה כאן אחד כזה, זאת ציפור נדירה יחסית. אתה יכול לעזור לנו להבין למה בעצם, מה הופך את האזור הזה לכזה מרכז צפרות? דמייני לך את כביש 6 ובאמצע יש תחנת דלק. זה בדיוק זה. כלומר, אנחנו מדברים על אוטוסטרדה, שהיא הדרך הקצרה ביותר להגיע מאסיה ואירופה, דרומה לאפריקה. וכאן יש להם פשוט תחנת דלק יוצאת מן הכלל. יש כאן שילוב של שטחים חקלאיים עם שטחים טבעיים, הרבה מים, הרבה חקלאות, הרבה טבע שמייצר מזון, וכל זה ביחד מביא לכאן כמויות אדירות של ציפורים. והנה גם מאפשרים לנו את זה במסגרת מוסדרת של פסטיבל, אולי ניתן כמה פרטים לסיום? הפסטיבל מתקיים למעשה עד ה-27 או עד ה-28 בדצמבר. השבוע הראשון שאנחנו נמצאים בו כרגע הוא שבוע שיש בו הרבה מאוד פעילות בינלאומית, ובהמשך יש פעילות שמיועדת לכולם, בכל חלקי הגליל, הגולן, עמק בית שאן, ואת הכל אפשר למצוא באינטרנט. דן אלון, מנהל מרכז הצפרות הישראלי של החברה להגנת הטבע, תודה רבה, נבוא בהמוננו. ערב טוב.